טוב, לילה טוב לכולם, חברים יקרים, בני ישראל היקרים, אחים ואחיות יקרים שלי. אני לא יגיב על כל הסרטונים ועל כל המחאות שהרעבנים עושים נגדי, כי בסך הכל הם גוססים, לכן הם משתגעים ולכן הם מדברים רעה על הקדוש ברוך הוא, אבל בעד הרבנים מדברים על הקדוש ברוך הוא בזלזול, על תורתנו שקיבלנו בהר סיני בזלזול, אבל על הגמרות ועל כל הספרים שהאלוהים האחרים כתבו לנו במשך כל הדורות, כשנאסר עלינו בתורה הקדושה לכתוב את כל הדברים האלה וללכת אחריהם, את זה הם משבחים ונלחמים, וכנראה שזה באמת הבירור האחרון. מי חוזר לתורת משה? מי חוזר לתורה שהקדוש ברוך הוא ציוונו לעשות, ואת כל מצוותיו ומשפטיו ומשמרתו שהוא כתב לנו בתורה שקיבלנו בהר סיני? ומי ילך אחרי כל מיני אנשים כאלה ואחרים ששיווקו את עצמם בתור גדולי עולם או צדיקי עולם או רבני עולם וכן הלאה? בסך הכל זה שיווק, כי העשייה שלהם מעידה שהם ממש ממש לא היו צדיקים, והעשייה שלהם מעידה שהם ממש ממש לא היו אנשים שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיו, אלא זה אנשים שפשוט, בואו נגיד ככה, קנו אותם בבבל, קנו אותם באותו בבל, בתורה הבבלית הזאת שקיבלנו מתוך בבל, כולל הלוח הבבלי הזה שקיבלנו על עצמנו, ואנחנו היום חיים על פיו, וכל החגים והמועדים שלנו אנחנו חוגגים על פי הלוח הזה שהביאו לנו מבבל אותם אנשים. ובסך הכל הם העידו על עצמם שאוי ואבוי אם תדברו נגדם, ואוי ואבוי ואוי ואבוי, ובסך הכל הם רק מעידים על עצמם. לכן האוי ואבוי הזה לא שווה כלום, זה הכל חרטה, זה הכל הפחדה בשביל לגרום לכם ללכת אחרי השקר, וכשתתעוררו לאמת אתם תפחדו להתעורר לאמת, כי יש לכם את כל האיומים האלה שגידלו אתכם. אז אנחנו נפתח לכם גם בתהילים וגם בתנ"ך עצמו, רק בחמש חומשי התורה, למה אסור לנו ללכת לתורות אחרות. היום ברוך השם הקדוש ברוך הוא פתח לי ממש פסוקים אדירים שדוד המלך כותב בתהילים, או הקדוש ברוך הוא כותב לנו בתורתו הקדושה שאנחנו מקבלים בהר סיני לעיני כל, על ידי משה עבדו, איש האלוהים. ולמה אסור לנו בכלל אסור משם? עכשיו, לכל אלה שטוענים שאני דיברתי נגד דוד המלך או דיברתי נגד שלמה המלך, אז זה ממש לא נכון, כי מי ששמע את השידור ואת השיעור יודע שזה לא כך. אני בסך הכל אמרתי שהחטאים שעשה שלמה או דוד המלך עשה תשובה מלאה, ודוד המלך מעיד בעצמו שהוא חטא. דוד המלך מעיד על עצמו שהוא חטא, ודוד המלך מעיד שגם אמא וגם סבתא שלו רות, כשהיא מתעברת, היא בעצם מתעברת בדרך חטא. הוא כותב את זה בתהילים, בתהילות שלו. לכן אני לא דיברתי שום דבר רע, אני בסך הכל אמרתי שאנחנו צריכים ללכת בדרך אבותינו הקדושים. לא המלך שבעצם הקדוש ברוך הוא נתן לנו, כן? ומשך אותו. אין בעיה עם זה. אבל לפני זה, הקדוש ברוך הוא הזהירנו מפני המלך הזה שהוא יביא לנו, והוא הזהיר אותנו איזה מציאות אנחנו הולכים, ולאיזה צורת חיים אנחנו הולכים לחיות, ולאיזה מלחמות, ולאיזה כאב, ולאיזה ניתוק בעצם שיהיה לנו מתורתנו הקדושה וממלך מלכי המלכים. אז אני אוהב את זה מאוד מאוד, שאנשים מתחילים להילחץ, במיוחד הרבנים, מהאמת הזאת שמתחילה להתפרץ החוצה ולהיכנס לליבות עם ישראל. וכל מי יודע את האמת, זאת אומרת, כל מי שקשוב לליבו והאמת נמצאת בו, ושכנתי בתוכם והתורה היא חקוקה בליבנו, כל מי שבעצם שומע את הדברים מהתורה הוא מקבל אותם. אבל יש את הפחדים האלה שנולדים מכל הנלמד שלימדו אותנו במהלך כל הדורות, במיוחד בדור האחרון, שבעצם איימו עלינו אם נחרוג ונחזור לדרך השם, או נבטל את הגמרות, או נבטל את כל המצוות שהגמרה הזאת יצרה לנו, שבעצם זה לא מצוות השם, אלא זה מצוות שהם המציאו, חוץ מהמצוות שהשם נתן והם פרשו לנו והם כביכול תרגמו לנו אותם וכן הלאה, אבל הם גם הוסיפו מצוות מדעתם, מחוכמתם, שינו וכן הלאה. האם מותר לנו? האם אסור לנו? בואו נבדוק ונתבונן ביחד. אז בואו נתחיל עם דוד המלך בהתחלה.
קודם כל, בואו, כדי להרגיע את כל האנשים שכביכול לא הבינו נכון או לא צפו בכלל בסרטון, אבל ממה שאמרו להם אנשים ששונאים אותי או מתנגדים לי או וכן הלאה, ועל פי זה הוא עשה סרטון. אז חברים יקרים, בואו תקשיבו לאמת. המזמור הראשון של יום שלישי, שזה פרק נון א', בדיוק, אני סגרתי אותו. פרק נון א', דוד המלך כותב לנו, מה נתן הנביא עושה לו כשהוא חוטא בחטא של בת שבע. אוקיי? זאת אומרת, מה זה חטא של בת שבע? הוא הולך עם אישה נשואה. הוא בעצם שוכב עם אישה נשואה כשבעלה במלחמה, שהבעלה הוא אחד מהחיילים של דוד המלך. אוקיי? החיתי, אוריה החיתי. עכשיו, קודם כל, איך חיתי מגיע לישראל? כי החיתי הוא בעצם, הקדוש ברוך הוא מזהירנו לא לחבור אליו. איך חיתי מגיע לצבא ישראל, זה שאלה בפני עצמה. אבל בכל אופן, אוריה החיתי. דוד המלך מודע לזה, בסופו של דבר, אחרי שנתן הנביא מוכיח אותו. הוא מודע לזה שהוא חטא, והוא עושה תשובה מלאה. ובואו תראו מה הוא כותב, דוד המלך בעצמו, על הדבר הזה. אחרי שבא אליו נתן הנביא להוכיחו על אשר נשא את בת שבע, רחם עליי אלוהים כגודל חסדך, דוד המלך מתפלל אליו. ברחמך הרבים מחוק פשעי. זאת אומרת, זה היה פשע. הרבה לנקותי מעווני ומחטאתי תארני. זאת אומרת, ערב כבסני מעווני ומחטאתי תארני. כי פשעי אני ידע. כי פשעי אני מכיר ומודה עליהם. הוא מודה על הפשע. הוא עושה תשובה. וחטאי זכור לפניי כל הזמן. זאת אומרת, החטא הזה נעשה לשם שמיים, בכדי שאנחנו היום נלמד מה לא לעשות, דרך דוד המלך. ויש כמובן דברים שהוא מלמד אותנו מה כן לעשות, שהדברים שהקדוש ברוך הוא משבח בו, ומתרצה בו, ומקבל בו, וכן הלאה. את זה אנחנו מן הסתם צריכים לקחת. אבל את הדברים שהוא עשה, וחטא מול הציווי של הקדוש ברוך הוא, על זה הוא עושה תשובה. אוקיי? זאת אומרת, אנשים טוענים שהוא לא חטא. אותם אנשים שיצאו נגדי. הם טוענים שהוא לא חטא בכלל. אבל הוא מעיד על עצמו שהוא חטא. אז מה תגידו, שגם הוא טעה? נמשיך. כי פשעי אני ידע. מכיר ומודה עליהם, וחטאתי זכור לפני כל הזמן. אכן לך לבדך חטאתי ובעוברי על מצוותיך, ומה ששנוא לפניך עשיתי. אוקיי? חטאתי והרע בעיניך עשיתי. למען תצדק בדבריך, תזכה בשופטיך. מה זה אומר? סלח לי כדי שתצדק בדבריך שסולח אתה, ועצה זכאי בדיניך. הרי מוכן לעוון נולדתי. תקשיבו טוב לזה. אני מדבר עכשיו על העניין של רות המואביה, סבתו בעצם של דוד המלך, והיא בעצם א' הייתה מואביה, ומואביה לא יכולה לבוא בקהל ישראל. ב' נעמי, החותנת הקודמת, החותנת שלה שלפני שהיא הלכה לבועז, אומרת לה בדיוק במגילת רות איך ללכת אליו ואיך לגשת אליו. כשאתם קוראים את הפסוק אתם רואים ממש סוג של פיתוי נשי, פיתוי לא כשר. היא אומרת ממש לכי ותפתחי את הזה וכן הלאה וכן הלאה ותשבי לידו עד שהוא יתפתה. אוקיי? תראי מה דוד המלך אומר על זה. ההן בעוון חוללתי ובחטא יחמתני עמי. מה זה אומר? הרי מוכן לעוון נולדתי, ואם נטייה לחטא נתעברה בי עמי. אתם קולטים מה קורה פה? גם האמא שלו בעצם, ישי, אבא שלו בעצם, הם מנדים את דוד המלך מכל האחים שלו. כי הוא בעצם נכנסה להיריון, הוא לא היה בטוח שזה הבן שלו. אוקיי? והגדולה של אמו של דוד המלך זה שהיא שתקה ולא דיברה, קיבלה את כל העוון. לכן בעצם הוא היה סוג של לא עם כל האחים, הוא היה רועה צאן, הוא היה מנודה מהם, הוא היה ברווזון המכוער במשפחה כביכול, השונה, לא המכוער מבחינת מכוער, אלא השונה במשפחה. הרי תורתך האמיתית רצית שתמצא בחיליותיי ובפנימיותי את חוכמתך רצונך להודיע לי, לשם כך תארני. אוקיי? באזוב ואתר ותחפשני ומשלג אלבין, תשמיעני ששון ושמחה, תגלנה עצמות דיקי, תאסתר פניך מחטאי, וכל עוונותיי מחל, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי, אל תשליכני מלפניך ורוח קודשך אל תגרח ממני. אוקיי, אנחנו נמשיך הלאה. אוקיי? בואו נראה מה דוד המלך אומר על כל התורות האלה שבעצם קיבלנו, או על אנשים שיכתבו לנו תורות לעתיד לבוא וכמה צריך להיזהר מזה. אוקיי? אז זה בפרק פ' ד'. אז כותבים לנו דבר כזה. גם פ' ג' מטורף.
פ"ד, בואו תראו מה כותב דוד המלך בפ"ד. טוב, בפ"ג. אז ככה, בפ"ג דוד המלך כותב בפסוק ט"ו, כאש המאכלי יער וכלהבת אלוהי תרים, כן תרדפם בשערך ובסופתך תבהלם, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבלו עדי עד ויחפרו ויובדו. לא, זה לא פה, שנייה. מאושר האיש שמתחזק בביטחונו בך, לא בצהל, לא בנשק שיש על מותניך, לא בממד, אלא בו, רק בו. כל בצערה או כל דבר רע שיש לכם, אתם צריכים ללכת אך ורק לביטחון בהשם, כי רק הוא יושיע אותנו. ודוד המלך כותב לא פעם ולא פעמיים שרק הקדוש ברוך הוא מושיענו, לא הבן שלי ולא אף אחד אחר, רק הקדוש ברוך הוא מושיענו. אוקיי? אחר כך מה הוא כותב לנו בפרק פ"ז בפסוק ד', אזכיר רהב ובבל ליודעי, הנה פלשת וצור עם כוש זה יולד שם. זאת אומרת, כאשר אזכיר את מצרים ובבל לעניין חכמיהם המלומדים, מאיפה יצא התלמוד הבבלי? לפי הבבלי, בבל זה בלבול. זה קם שמה בשביל לבלבל אתכם ולנתק אתכם מתורת משה. אוקיי? אז נמשיך לפסוק בפרק פ"ח, פסוקים י"א. הלמתים תעשה פלא, אם רפאים יקומו יודוך הסלע, היסופר בקבר חסדך אמונתך באבדון, היוודע בחושך פלאיך וצדקתך בארץ נשיה. בואו תראו מה זה אומר. האם למתים תעשה פלאות, וזה לגבי הדרישה למתים וכל הקברי צדיקים וכל הטומאה הזאת שאנשים היום עשו, אומן ורשבי וכן הלאה, שאנשים הולכים שם ועושים שם כל מיני רוקדים סביב אש וכן, השם ישמור ויציל כל העבודות הזרות האלה. האם למתים תעשה פלאות? האם הנפטרים יצאו מקברם ויודו לך תמיד? האם מספרים בקבר את טובתך? האם אמיתת חסידיך יגידו בבור הכיליון? האם יתפרסמו באפלת הקבר נפלאותיך? וכי יזכירו צדקתך במקום שכחה? ואני אליך אדוני קראתי לעזרה, בכל בוקר בתפילתי אגביל פניך. למה אדוני תעזוב אותי ותסלק את השגחתך ממני? למה? אתם מבינים למה. אסור לנו ללכת לדרוש למתים בשום דרך, בשום מצב. אין לנו שום דבר שמאשר לנו את הדבר הזה, כולל שמשה רבנו אומר לנו תדרוש על המתים, לכן אין למשה רבנו מקום קבורה. אוקיי? כי הוא יודע מה אנשים הולכים לעשות, כי הקדוש ברוך הוא הראה לו את העולם מסופו ועד סופו, והוא ראה מה יהיה איתנו באחרית, או בתקופות האחרונות. אתם מבינים? אוקיי, נמשיך. תראו, חברים יקרים. בואו תראו. בפרשת תרומה כתוב לנו ככה, שמות כ"ד, פסוק ג' ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי אדוני ואת כל המשפטים, ויען כל העם כל אחד ויאמרו כל הדברים אשר דיבר אדוני נעשה. מי דיבר? אדוני. מה אמרנו? נעשה. ויכתוב משה את כל דברי אדוני וישכם שבטי ישראל. לא. כל דברי אדוני וישכם בבוקר ואבן מזבח תחת ההר ו12 מצבה ל12 שבטי ישראל. בואו תראו מה הוא אומר. זאת אומרת, מה אנחנו צריכים ללמוד מפה? זאת אומרת, רק את דברי אדוני ואת כל המשפטים שהוא נתן לו, למשה רבנו, את זה משה רבנו אמר לנו. איפה חז"ל כאן? איפה גמרות כאן? אוקיי? איפה ההלכות שהם כתבו לנו במהלך כל הזמן? אין. בואו נמשיך. בפרשת חנן בספר דברים, פרק ה' ויקרא משה אל כל עם ישראל ויאמר אליהם שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום. זאת אומרת, כל מה שאמרתי לכם היום זה החוקים והמשפטים שנתתי לכם. שום דבר לא יכול להיכתב מחר, כי אם היה מחר אז הוא היה כתב למחר, מחרתיים, כי הקדוש ברוך הוא מאוד מדויק בדברים האלה ובזמנים האלה. אוקיי? ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אוקיי? נמשיך לפרק ט' לא תשתחווה להם ולא תעבדם כי אני אדוני אלוהיך. למי לא תשתחווה? לכל אלה שיקומו בעתיד לבוא. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל ועל הארץ. למי יש פסל? למי יש תמונה? אני ראיתי אתמול פרסומת של פסלונים שעושים של הרב עובדיה, של הרב קוק, זה שהביא את הציונות ואישר את החילוניות. פסלים ממש, פסלונים של הרבנים עשו. וזה בהיתר של הרבנים.
זה מותר, הם מוכרים את זה בעצמם. למי? לאלה שהולכים אחריהם. אז בני ישראל, כל הטילים האלה שאנחנו היום מאוימים עליהם, שיעברו מ4 חזיתות, היום, מחר, מחרתיים, למה זה בא? אנחנו תכף נגיע לזה גם. אוקיי? אחר כך בפרשת ויתחנן בפרק ו', בפסוק כ', לא, ועדיין בפרק A, בפסוק כ"ח, ואתה פה עומד עמדי, ואדבר אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה. ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, ולא תסורו ימין ושמאל. זאת אומרת, לא תסורו ממה שפה אתם כקבלים עכשיו, כאן, דרך משה, כי כתוב רק, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אם היה מותר לנו להאמין במישהו אחר, היו כותבים, ויאמינו באדוני ובמשה ובחז"ל ובזקנים וכן הלאה. כי הקדוש ברוך הוא מאוד דייקן. אין אצלו משהו לא מדויק, אוקיי? זה בורא עולם, זה לא בן אדם. אם הוא כותב משהו, זאת אומרת, זה חייב להיות מדויק. אין טעויות בכתוב שלו. אף אחד לא... ועכשיו עוד דבר שבא לי. מי אמר לכם ונתן לכם רשות שצריך לפרש את התורה? איפה זה כתוב? שמותר לנו לפרש את התורה. אסור לנו בתכלית האיסור לפרש את התורה, כי התורה ניתנה לנו בצורה אחת מעיניים יחידות, מהבנה אחת של הבורא יתברך. ברגע שנכנסת פרשנות, היא כבר לא ההבנה והכוונה של הבורא יתברך. זה כבר כוונה של אותו אדם שפירש. לכן אנחנו יכולים לסור וללכת ימין ושמאל וכן הלאה. בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם תלכו למען תחיון וטוב לכם והארכתם ימים בארץ אשר תירשון. האם טוב לכם? האם אין לכם מלחמות ואיומים ומוות ושיקולים ושאתם תורמים את הילדים שלכם למולך? בכל דרך כזאת, גן, בית ספר, צבא בעיקר וכן הלאה. נמשיך הלאה. בפרשת ויתחנן בפרק ו', לא, בפסוק י"ד, לא תלכון אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם. כי אל קנה אדוני אלוהיך בקרבך, פן יכרה אף אדוני אלוהיך בך ואשמיתך מעל פני האדמה. זאת אומרת, לא תלכון אחרי אלוהים אחרים. מה אמרנו שזה אלוהים? בפרשת בראשית. מה כתוב בפרשית? כשהנחש מחטיא את חווה, לפני שהוא מחטיא אותה, מה הוא אומר? אתם לא, בסך הכל תהיו כאלוהים אחרים יודע טוב ורע. אתם תהיו כאלוהים יודע טוב ורע. זאת אומרת, כל מי שקובע מה טוב לי ומה רע לי ומתנתק מהטוב והרע שהקדוש ברוך הוא ציוונו בהר סיני, זאת אומרת, הוא בחינת אלוהים אחרים. אוקיי? זאת אומרת, אסור לנו ללכת אחרי כל מה שכתבו לנו חז"ל, או פוסקים כאלה ואחרים, אחרונים, ראשונים וכן הלאה. בואו נמשיך. ולא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע, כמו שניסינו אותו נגיד במדבר 40 שנה. אנחנו ניסינו את אבותינו, חטאו שם חבל על הזמן. אסור לנו ללכת בדרך אבותינו שהיו במדבר. אנחנו צריכים לחזור לדרך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. אתם מבינים? כי הם לא חטאו במדבר והם לא חטאו כמעט לקדוש ברוך הוא. ואם הם חטאו, זה בדברים שוליים שבשביל ללמד אותנו דברים. אבל הם לא חטאו בעבודות זרות או באלוהים אחרים. או ללכת אחרי פסל מצבה תמונה. היום אנשים, אין בית בישראל שאין לו תמונה של רב. אתם מבינים? אסור לכם לשים תמונה. כל פסל, כל תמונה. זאת אומרת, כל תמונה שתשימו, אסור. זה ציווי מהבורא יתברך. הלאה, נמשיך לפסוק כ"ד בפרשת ויתחנן דברים ו'. ויצוונו אדוני לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את אדוני אלוהינו לטוב, לנו כל הימים לחיותנו כהיום הזה. זאת אומרת, כשקיבלנו את התורה היה לנו טוב. אז כיום הזה אנחנו צריכים לחזור. הלאה, נמשיך. בפסוק ג' בפרק ז', בפרשת עקב, שזו הפרשה שלי כבר, שם נולדתי, לא, בפרשת ויתחנן עדיין. בפרק ז', לא תתחתן בם ביתך ולא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבנך, כי יסיר את בנך מאחרי, ועבדו אלוהים אחרים, וחרף אדוני בכם וישמיתך מהר. זאת אומרת, כאן הוא נותן לנו ציווי. אסור לנו בכלל להתערבב עם גויים בשום דרך, גם אם אתה מלך. אסור לך בשום דרך להתחתן עם מישהו שהוא לא מעמך. לכן אברהם אבינו, יצחק ויעקב דאגו לילדים שלהם, לנשים מבני ישראל, לנשים שהם מהמשפחה שלהם. לכן אברהם דואג לשלוח את אלעזר עבדו, שיביא לו דווקא ליצחק אישה מהמשפחה שלו, וכן הלאה גם ליעקב עושים את זה, זה אותו דבר. למה זה כזה חשוב? אתם מבינים? כדי לא לעבור על ציווי השם. נמשיך הלאה. פרשת עקב, פסוק י"א, בפרק ח'.
ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום. פן תאכל ושבעת ובתים טובים תבנה וישבת. ובקרך וצאנך ירבון וכסף וזהב ירבה לך וכל אשר לך ירבה. ורם לבבך ושכחת את אדוני אלוהיך מוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. למה שכחת את אדוני אלוהיך? בגלל הבתים שבנית ובגלל כל הסובה ובגלל כל השומנים וכל הטמטום והשגעת שאנחנו היום חיים וכל החופש הזה שיש לנו שפע מרב מכל דבר. מה הפעולה הבאה שזה עושה? אנחנו מתנתקים מהקדוש ברוך הוא. אוקיי? לכן אסור לנו. ובפרשת נוח בסוף אומר לנו לא תבנה לך עיר ומגדל, אסור לנו. לכן אברהם, יצחק ויעקב היו חיים באוהל. בתקופה שלהם היו בניינים, היו בתים. אצל פרעה ואצל העמים מסביב היו בונים באבן, היו בכל מיני דרכים כאלה ואחרים. זאת אומרת, הם היו עשירי עולם, אברהם, יצחק ויעקב. אבל הם לא היו חיים בבתים, הם היו נודדים ובאוהלים. למה נודדים? כי אין עדיין מנוחה ונחלה עד שלא ניכנס לארץ המובטחת, ארץ זבת חלב ודבש. כרגע אנחנו בארץ, אבל אנחנו עדיין לא במנוחה ונחלה, אנחנו עדיין לא בארץ המובטחת. אנחנו במדינת ישראל, אנחנו לא עדיין בעם ישראל, בארץ ישראל, אוקיי? כשיהיה ארץ ישראל, זאת אומרת שכל בני ישראל מתאחדים לאחד, באמונה אחד, לתורה אחת, לרועה אחד, שזה הקדוש ברוך הוא, והוא מולך עלינו, והנה ארץ זבת חלב ודבש. עד אז אנחנו עם נודד, ואסור לנו להשתקע, כי ברגע שאנחנו משתקים, אנחנו בסוג של מנוחה ונחלה, לא מותרת. אתם מבינים? לכן אסור לנו עכשיו לשבת בבית, להתרווח ולחשוב שזהו, הנה אני הגעתי למנוחה ונחלה שלי. נמשיך הלאה. אני עכשיו עושה את זה בקצרה. ביום שלישי בעזרת השם בשיעור אני אעשה את זה בהרחבה. ממש ניכנס לפסוקים לעומק ונדבר על זה לעומק. אני פשוט עכשיו רוצה להזהירכם בפני כל האיומים, הטילים והמלחמה שתבוא מארבע חזיתות. בני ישראל היקרים, הכי חשוב שלא תפחדו משום דבר. לכל טיל יש כתובת, לכל איום יש כתובת, לכל דבר יש כתובת. רק מי שיש בו פחד ייפגע. כי מי שיש לו פחד זה עדות שאין לו אמונה. כי אם הייתה לך אמונה, לא היה בך פחד. אוקיי? לכן אין לכם מה לפחד, כי את כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה ויעשה, עושה בשבילנו, כי לעתיד לבוא זה מה שהוא יגיד לנו. את כל זה עשיתי בשבילכם, כדי שתדעו אני אדוני אלוהיכם. אתם מבינים? לכן חברים יקרים, אין מה לפחד מכל האיומים, הזקות וכן הלאה. ההפך, תרבו בתורה, תרבו בקבלת קבלות שהקדוש ברוך הוא ציוונו, ולא הדת היום זאת שמה שמפרסמת לנו את כל השטויות והחרטות שלהם. אתם מבינים? תיזהרו מהדבר הזה. עכשיו, בואו נראה עוד. בכל מקום שאתם רואים שכתוב אצלנו בתורה היום, זאת אומרת לאותו יום שקיבלנו את התורה. זאת אומרת, רק מה שקיבלנו באותו יום, בקבלת התורה, זה רק מה שאנחנו אמורים לעשות. זאת אומרת, ושמרתם את כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום, למען תחזקו ובאתם וירשתם את הארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה. נמשיך לפסוק י"ח, פרשת עקב פרק י"א, ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לטוטפות בין עיניכם. אנחנו אומרים את זה כל יום בשמע ישראל, ואנשים אומרים זה תפילין. בואו אני אוכיח לכם מאותו פסוק שזה לא תפילין. כי אם זה היה תפילין, הייתי אמור ללמד את הבן שלי להניח תפילין. מה הפסוק מלמד אותנו? ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידיכם והיו לטוטפות בין עיניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם. רגע, איך תפילין מדבר? אני אמור ללמד את הילד שלי את מה שאני עושה, וקשרתם אותם לאות על ידיך ולטוטפות בין עיניך, אבל כשהוא מעביר את זה לבן אני צריך לדבר את זה, לא להראות לו. אתם מבינים למה זה לא? וקשרתם אותם לאות על ידיך, זה אותם החוקים, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. זה 10 הדברים, זה כל המצוות והחוקים שהקדוש ברוך הוא ציוונו בתורה. את הדברים האלה שים על ידיך, שכל פעולה שאתה עושה תהיה קדושה. ולטוטפות בין עיניך, כשבספר שמות כתוב לזיכרון בין עיניך, זה שים את הקדוש ברוך הוא שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, לא בקופסה, אלא בראש, ועם זה תצא כל היום, במהלך כל היום תתנהל עם הקדוש ברוך הוא, ורק את הקדוש ברוך הוא שים בעיניך. אתם מבינים? ולא רק כשאתה שם תפילין אתה בן אדם טוב, ואחר כך אתה הופך להיות עובד עבודה זרה בשביל כסף, ומייצר לך שטח אפור, כשהקדוש ברוך הוא אסר עליך לחיות בצורה שאנחנו חיים היום, ולעשות את הדברים שאנחנו עושים היום. אוקיי? אז נמשיך הלאה. בפסוק כ"ב הוא כותב, אם שמור תשמרון את כל המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווה אתכם לעשותה לאהבה את אדוני אלוהיכם ללכת בכל דרכיו ולדבקה בו. והוריש אדוני את כל הגויים האלה מלפניכם, וירשתם גויים גדולים ועצומים מכם, וכל המקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם יהיה מן המדבר והלבנון מן נהר פרת ועד הים האחרון וכן הלאה.
בפרשת ראה, הקדוש ברוך הוא כותב לנו ככה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו ואת כל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. שוב פעם, זאת אומרת, אם היה חז"ל ואם היה גמרא שקיבלנו שם, כמו שהם טוענים, איפה זה כתוב? אלא רק מה כתוב? מה שקדוש ברוך הוא באמת ציווה אותנו באותו יום, ואת זה אנחנו צריכים לעשות. אוקיי? נמשיך, לא תעשון בפסוק ח' בפרק י"ב בדברים, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום, איש כל הישר בעיניו, כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. ועברתם את הירדן וישבתם בארץ אשר אנוכם מנחים לכם, ובהמשך בפסוק י"ג הוא כותב, ישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה. ישמר לך שתוסיף לך מדברים משלך ותבנה עולות וזבחים מאיפה שבא לך. אני קבעתי לך מקום ורק שם אפשר. אני קבעתי לך חוקים ורק בצורה הזאת אפשר. תיזהרו אם תוסיפו משלכם, כי אתם חושבים בחוכמתכם שינו וכן הלאה. אתם מבינים? תיזהרו. אז חברים יקרים, תחזרו לתורת משה, תעשו תשובה, זה הבירור האחרון. נכון שהרבנים מאיימים, אבל כל האיומים שלהם זה בני אדם כתבו, זה לא הקדוש ברוך הוא כתב. ממי אתם מפחדים? מבני אדם שכבר לא פה בכלל? או מהקדוש ברוך הוא שתמיד יהיה פה, היה פה והוא תמיד לנצח יהיה. אתם מבינים? היה, הווה ויהיה. אז זה כל העניין. בפרק י"ג בפרשת ראה, מה הוא כותב? לא תעשה כן לאדוני אלוהיך, כי כל תועבת אדוני אשר שנא עשו לאלוהיהם, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם. את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות. לא תוסיף עליו ולא תגרע ממנו, פשוטו כמשמעו. אסור בתכלית האיסור להוסיף ולגרוע ממה שהקדוש ברוך הוא ציוונו בחמש תחומשי התורה, מבחינת החוקים, המשפטים והמצוות. כל שאר הספרים מלמדים אותנו דברים של לאן לא להידרדר, מה לא לעשות, כי חטאנו, כי אבותינו שהיו בתקופות האלה אחרי מדבר וכן הלאה, חטאו וחטאו וחטאו. לכן יש לנו את כל הספרים אחר כך. אתם מבינים? לא דיברתי רע על הנביאים, חס וחלילה, כמו שיש חלק מהאנשים שטוענים. לא דיברתי רע על דוד המלך, כמו שיש אנשים שטוענים. כי אין להם כבר לאן לברוח, אז הם משקרים שקר אחרי שקר אחרי שקר, רק בשביל שהצופים שלהם לא ייעלמו. זאת אומרת, הם עובדים אתכם, הם לא עובדים את הקדוש ברוך הוא. חשוב להם לתת לכם לשמוע את הדברים כמו שהם, ולא לקדוש ברוך הוא. הם אפילו אומרים, הוא כל הזמן מדבר רק הקדוש ברוך הוא, רק הקדוש ברוך הוא. בזלזול! השם ישמור ויציל. כי תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום לעשות הישר בעיני אדוני אלוהיך, רק בעיני אדוני אלוהיך, לא בעיני חז"ל, לא בעיני רבנים, לא בעיני הציבור ולא בעיני הרוב ולא בעיני החברה, רק בעיני אדוני אלוהיך. אוקיי, נמשיך, יש עוד הרבה. טוב, זה אני כבר אעשה לכם ביום שלישי. אוי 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 אוי, כמה שקר הביאו לנו היום אני כאילו מתעורר על התעוררות ועל התעוררות, ואני מבין פשוט, חברים יקרים, שדפקו לנו את הזהות, דפקו לנו את התורה, דפקו לנו את האמת, דפקו לנו את הפעולות, דפקו לנו את השגרה שהיינו אמורים לחיות, את הדמויות שהיינו אמורים להיות, ובגלל זה כל ההוויה שלנו נראית כמו שהיא נראית. הורגים אותנו, שורפים אותנו, אונסים אותנו, מרצחים אותנו, אם זה ברפואה, אם זה במלחמות, אם זה מחבלים, אם זה בכל השטויות שהם יבצעו לנו, ואת כל זה אנחנו מקבלים בגלל שסרנו מתורת משה, וכתוב אצלנו בתורה גם, שאם אנחנו לא נסור מהתורה הזאת של השם, של מה שהוא נתן לנו בהר סיני, אז בעצם חרב זרה לא תעבור בארצנו. אם אנחנו נשמור את החוקים והמשפטים שלו, זה פרשת בחוקותיי, פרשת משפטים, פרשת קדושים תהיו וכן הלאה. אתם מבינים? כתוב שם הכל, איך אנחנו שרים ושרים ושרים, ותיזהרו אם תסורו ותיזהרו אם תסורו. לכן בני ישראל היקרים, כל האיומים האלה שמאיימים עליכם, אין לכם מה לפחד. אנחנו בפתח של מלחמת עולם, אנחנו בפתח של גוג ומגוג, אנחנו בפתח של משהו שהולך לשנות לנו את כל ההוויה, את כל התודעה, את כל מה שלקחנו לעצמנו והפכנו את זה לשגרת חיינו. כל זה הולך להשתנות. בטוב לא הבנו, אז ברע אנחנו בטוח נבין. חברים יקרים, והקדוש ברוך הוא עושה את כל זה בשביל שאנחנו נחזור אליו. נותן להם רשות לעשות את כל הדברים האלה, בכדי שנחזור אליו, לתורותיו, למצוותיו, לחוקיו וכן הלאה. ואת כל זה הוא כתב לנו בחמש תחומשי תורה. את כל החוקים והמצוות והמשפטים. לכן בני ישראל היקרים, כל מי שהיום חוזר בתשובה ומתחיל לעשות את המצוות שהרבנים קבעו לכם,
הרבנות קבעה לכם, הגמרות קבעו לכם, אתם לא מרגישים איתם נוח, זה לא נעים לכם, לכן האנשים חוזרים בשאלה. למה? כי לא נוח לו, לא נעים לו, קשה לו, הוא לא מצליח וכן הלאה. אם אתם תעשו את המצוות והחוקים כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, אני מבטיח לכם, זה הולך להיות נעים, זה לא יהיה קשה. אתם תגדלו מזה, תניבו מזה וכן הלאה. ואם אתם לא מקבלים את זה, זאת אומרת, כי אתם לא נעים לכם, קשה לכם, זאת אומרת שאתם לא בתורה האמיתית, אתם לא בציווי האמיתי. נכון שזה הדבר היחיד שאמרו לכם כשאתם רציתם להתעורר לתורה, אבל תפתחו את התורה, תתחילו לקרוא, אבל קודם כל תתארו את הנפש. כי בנפש תוארה יש הבנת הנקרא. בנפש טמאה אנחנו מטומטמים ונטמאתם בם. אוקיי? וברגע שאנחנו טמאים בנפש, אנחנו לא יכולים לקרוא משהו טהור וקדוש. כי קודש נמשך לקודש, טומאה נמשכת לטומאה. וכשיש בי טומאה, הקודש בורח, או אין הבנת הנקרא, או שעיניי חסומות, או ההבנה שלי חסומה. ולכן אנחנו ישר רצים למפרשים. אתם מבינים? לכן בני ישראל היקרים, חשוב מאוד לתאר את הנפש. חשוב מאוד לתאר את הנפש בכדי שהאמת לאמיתה של הקדוש ברוך הוא תחדור ללבכם תקבל במה בחיים שלכם. אתם מבינים? אחרת לא תבינו. תרוצו לכל מיני רבנים שיסלפו לכם את כל התורה, יביאו לכם את הימין ואת השמאל, אבל לא את התורה. אבל אם סרתם ותהלכתם ימין ושמאל, מה קורה? אתם מבינים? בני ישראל היקרים, אני לא מתייחס לאף אחד. הקדוש ברוך הוא עושה את כל מה שהוא עושה. כל מי שמדבר נגדי, כל מי שלא מבין את התורה, כל מי שפותח עליי לשון הרע, כל מי שאומר לאנשים להתרחק ממני, לא לשמוע אותי וכן הלאה, השם עושה את זה. והוא בודק אותי במבחן הזה, אם אני עונה או לא עונה. האם אני מקבל שגם זה השם, או שאני עכשיו אתנגח, למרות שאני יודע שהם טועים ומשקרים במצח נחושה, בלי להסס, בלי לפחד, בלי לפקפק, בלי כלום, פשוט משקרים בסיפור שלא סיפרתי, בדברים שלא אמרתי, במעשים שלא עשיתי. והם משקרים. למה? כדי שהסיפור שלהם יתקבל אצלכם. כדי שתתרחקו מהאמת. למה? כי כשהאמת תצא, הם מאבדים את המעמד שלהם. כשהאמת תצא, הם יהיו האנשים הכי מטומטמים בעיניכם. כשהאמת תצא, אתם תצודו את אלה שניתקו אתכם מתורת משה. אתם מבינים? הם שומרים על החצרות שלהם. בדיוק כמו המרגלים במדבר שדיברו רעה על הארץ. למה דיברו רעה על הארץ? כי ידעו כשהם ייכנסו לארץ, כל אדם יישב איש תחת גפנו ותאנתו. אבל במדבר הם חשובים, הם מיוחדים בעיני הציבור וכן הלאה. וזה מה שקורה היום. בואו לא נשכח את כל הרבנים והרעבנים שאמרו לכם ללכת להתחסן, וזה טוב שאנשים מתים, וזה הכל השם, וישראל מתים, וזה טוב, והכל וכן הלאה. בואו לא נשכח את כל הרבנים שאמרו לכם ללכת לבחור בממשלת ישראל, בבחירות. בואו לא נשכח את כל הרעבנים שניתקו אתכם מתורת משה, וחיברו אתכם לתורה של אלוהים אחרים. אתם יודעים מה זה בעל פאור? מה זה בעל פאור? בעל פאור זה בעצם נתנו לנו לעבוד עבודה זרה מבלי שנדע שאנחנו עובדים עבודה זרה. זאת אומרת, סילפו לנו את הסיפור של העבודה הזרה ונתנו לנו לחשוב שאנחנו עושים פעולה טובה, אבל בעצם עשינו עבודה זרה. זה בדיוק מה שאנחנו עושים היום. בעל פה. בעל פה זה התורה שבעל פה. והאור זה האור שאתם קושרים על היד. הבהמה והאור שאתם שמים על עצמכם. בעל פאור. אתם מבינים? אל תעבדו את בעל פאור, בני ישראל היקרים. תחזרו לתורה פשוטה ותמימה של משה. שהקדוש ברוך הוא נתן לו לעיני כל עם ישראל, לעיני כל העולם כולו, כל העולם, הכל רעד כשהתורה התקבלה. אתם מבינים? כל הגויים יודעים את האמת יותר טוב מעם ישראל. למה? כי הגויים לומדים את התורה בפשטות ובתמימות. הם יודעים שעם ישראל זה העם הנבחר, הם יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, הם יודעים שהארץ הזאת היא קדושה, הם יודעים הכל. אבל אנחנו לא יודעים כלום לצערי הרב. למה? כי אנחנו נדבקים בתורות שהן לא תורת משה. והתורות האלה בעצם 70% או 80% משם זה אמת. זאת אומרת, על הפסוקים האמיתיים כותבים שם. ומתוך זה שם מכניסים לכם בין לבין את הנצרות שלהם ואת הניתוק שלכם, שהיום אתם מנותקים וכן הלאה. זאת אומרת, מכניסים את העבודות הזרות מבלי שנשים לב. ואז גם עם כל האיומים שהם מאיימים, אם לא יהיה לכם עולם הבא, לא יהיה לכם זה וזה, הם מעידים על עצמם. איפה זה כתוב בתורה? אתם מבינים? על המצוות שהם יצרו, אם לא תעשו זה יהיה עולם הבא. אם תלכו נגדם יהיה לכם, לא יהיה לכם עולם הבא. איפה זה כתוב בתורה הקדושה? מאיפה הבאתם והקרצתם את השטויות האלה? אני עכשיו יכול לכתוב ספר, מלא איומים, אם לא תשמעו למה שכתבתי פה, ואם לא תעשו כמו שאמרתי לכם, עוד 200 שנה זה יהיה תורה לאנשים. אתם יודעים את זה. והם יאמינו מילה במילה למה שכתוב שם.
כמו שהיום אנחנו מאמינים מילה במילה למה שכתוב שם, ואפילו נלחמים על התורות האלה שאנשים כתבו, ומזלזלים בחמש תחומשי התורה שהקדוש ברוך הוא נתנו, ובאלוהי ישראל גם. באיזה טון אומרים ומדברים על הקדוש ברוך הוא, ובאיזה טון הם מדברים על הרבנים והרעבנים האלה שלהם. תראו איך הם נלחמים. כמה פעמים אמרו לי, עזוב אותך מהתורה, מהחמש תחומשי תורה יש עוד ספרים, עזוב אותך מזה, עזוב אותך מזה, רק זה, רק חמש תחומשי תורה זה התורה, אומרים לי. מה, רק אלוהים? מה, אין מלך אחר? הרי אנחנו רוצים מלך ככל הגויים. למה אנחנו רוצים מלך ככל הגויים? כי כשיש מלך ככל הגויים, יש שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50 וכן הלאה. זאת אומרת, יש אנשים בעלי כוח, בעלי חצר. אבל כשיש בורא לעולם, כשהוא המלך שלנו, אין יותר מישהו יותר גדול ממך. כולנו שווים כאחד. כל אדם איש תחת גפנו ותאנתו, וכולם ידעו אותי מגדול והקטון, ולא יהיה איש ילמד את רעהו. אז במה אתם בוחרים? בקדוש ברוך הוא או במלך בשר ודם שוב? במה אתם בוחרים, בני ישראל? כי מלך בשר ודם ישימו לכם בקרוב מאוד. ביבי, טראמפ, סדר עולמי חדש, אני מבטיח לכם. זה מאוד קרוב. בטוח לא ישימו את האנשים שאתם חושבים שישימו. ואל תדאגו, הם יעשו לכם אליהו הנביא, הם יעשו לכם את כל ההצגה שנכתבה לנו באותם גמרות שהם דאגו לכתוב דרך אותם רבנים שכתבו לכם אותה. ועל פי זה הם עושים לכם את כל המאורעות שקורות כאן היום, חברים יקרים, ועל פי זה הם יגלו את המשיח שקר שלהם. הרי משיח אחד, בני ישראל היקרים, הנוצרים מאמינים בזה, האסלאם מאמין בזה. אנחנו בני ישראל. אין לנו משיח אחד, רק אלוהי ישראל הוא המושיע שלנו, ואנחנו כעם ישראל, כשאנחנו מתבטלים לתורתו ולמצוותיו ולאלוהותו, אז אנחנו נהיים משיח אדוני. אתם מבינים? כולנו כאחד, גוף אחד, נפש אחד, לב אחד. אתם מבינים? אז בני ישראל היקרים, בואו נחזור לתורת האמת שלנו. בואו נעזוב את כל השקר שעטף אותנו במהלך כל הדורות. 2500 שנה אנחנו נאנסים, 2500 שנה אנחנו נרדפים, נרצחים, גולים, מעבירים אותנו מממלכה למלכות למלכות. אין לנו עצמאות, גם עכשיו אין לנו עצמאות. לא הייתה לנו חירות אף פעם. כל מה שעשו לכם מדינת ישראל ב-76 שנה שלנו פה, זה דמה של כאילו יצרו לכם מנוחה ונחלה, בכדי שתשכחו, בכדי להכניס בנו את כל התורות השקר שלהם, בכדי להחדיר לנו את כל הדת השקרית הזאת, בכדי שנתנתק ונתפלג ונסנה ונילחם במלחמת אחים. אז בני ישראל היקרים, מה אתם אומרים? לאן אנחנו חוזרים? לתורת משה, או שנמשיך עם כל התורות של העבודה הזרה הזאת שיצרו לנו אותם חכמים? שאמרו לכם אפילו חכם עדיף על נביא. זאת אומרת, החכמים עדיפים על נביא, הגדול הנביאים, משה רבנו. אתם מבינים? תראו איך הם מבטלים את הכהונה ואת הנביאים בכדי להגדיל את עצמם ובכדי שהתורה שלהם תשמע היום ותחדור לכל אחד ואחד. וזה מה שזה עשה. שכחנו את התורה של הנביא משה, איש האלוהים, כי החכם עדיף על נביא, נכון? ולקחנו את תורת החכמים ששינו בחוכמתם, וביטלנו את כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה את נביאו משה. ולכן כתוב יאמינו באדוני ובמשה עבדו. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שנלך אחרי מישהו אחר, הוא היה מוסיף את זה גם שם. אתם מבינים? ברוך אתה אדוני אלוהינו, אלוהי ישראל, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שהכל נהיה בדברך. בני ישראל היקרים, איך עדיף לברך? ברוך אתה השם אלוקים מלכם שהכל נהיה בדברו, ולשתות בלי כוונה, בלי רגש, בלי תפילה, או לשבח ולהלל ולהדר את הקדוש ברוך הוא? מה השם היה מעדיף? מה הקדוש ברוך הוא מעדיף? השם רוצה את הלב שלנו, השם רוצה את ההכנעה שלנו, השם רוצה את התפילה שלנו, בשפתנו, במילותינו, מהרגשותינו. אתם מבינים? זה מה שהוא רוצה. הוא כותב לנו את זה בכל התורה כולה. הם באו לנו החכמים, ומה עשו? קחו לכם כמו רובוטים. כשאתה מתפלל כמו רובוט, הרגש נעלם באיזשהו שלב, כשאתה מתחיל להכיר את התפילה בעל פה. העומקה נעלמת. אתה נהיה כמו רובוט. אתה יורה וביי ביי. בלי לכוון, בלי שום דבר. אבל כשאתה מתפלל מלבך כמו יצחק יצא לסוח בשדה, וכן הלאה, אז אתה מתפלל את כל מה שבאמת נמצא בלבך. אתה פונה לקדוש ברוך הוא בכזאת אמת, לעולם אתה לא יכול להגיע לאמת כזאת מהתפילה שיצרו לנו. אתם מבינים? חברים יקרים, הלב שלכם לעולם לא מטעה אתכם. הלב תמיד אמר לכם את האמת, רק שאלה דאגו להגיד לכם זה מניות. אתם מבינים? אל תקשיבו ללב. אבל השם נמצא בלבבנו.
ושכנתי בתוכם. את התורה יכתבנה בלבבם. איפה זה? אז אל תקשיבו ללב, אל תקשיבו לתורה, בעצם. תקשיבו לנו, אנחנו חכמים. חכם עדיף על נביא. חכם עדיף על משה רבנו הנביא. אתם מבינים? וחכמים שינו וחכמים עשו. אתם מבינים איך מסלפים לנו את התורה? כמו שלימדו אותנו משה רבנו. איפה כתוב רבנו? לא כתוב. 10 הדיברות. איפה כתוב דיברות? לא כתוב. וככה בדקו אם אנחנו ערים או ישנים. כי אם היינו ערים לדבר הזה והיינו נותנים טענה, אולי לא היה קורה. אבל בגלל שנרדמנו בשמירה, קרה. אז בני ישראל היקרים, אני ימשיך עם הסרטונים לעומק, אני יותר ויותר חוקר ויותר ויותר נכנס לעומק, והיום עם התודעה החדשה, האמיתית, שהקדוש ברוך הוא זיכני לראות, זה בעצם תודעה שהייתה לי לפני 4 שנים, ואז שלחו לי שליחים, אנשי חז"ל, שהחזירו אותי לחז"ל עם כל האיומים האלה שעבדו עליי. וברוך השם היום חזרתי למקור, לאמת, לאמיתה, והגיע הזמן גאולתנו, חברים יקרים. לא משנה מה יהיה, טילים, איומים, מחבלים, נורבות, פורבות, לא משנה מה יהיה. לכל נורבה יש כתובת, לכל טיל יש כתובת, לכל איום יש כתובת. לאן זה? לאלה שסרו ממצוותיו, סרו מאמונת אדוני, סרו מתורת משה. לשם זה יגיע. אבל אלה שבתורת משה ובצווי אדוני ולא סרו מאלוהי ישראל, בני ישראל היקרים, אני מבטיח לכם, שום דבר רע לא יקרה לכם. לא אני מבטיח, הקדוש ברוך הוא מבטיח. אני רק נותן לכם את זה במילים כאן. אתם מבינים? לכן אין מה לפחד. אני לא מפחד משום דבר. יש הזקה, אני מתפלל להשם, אומר תודה רבה אבא, אומר איזה תהילה של הקדוש, של דוד לכיוון הקדוש ברוך הוא, לומד איזה פסוק בתורה, לא מפחד, ואף פעם לא פחדתי, לא בתשובה ולא לא בתשובה, זה לא משנה, אף פעם לא פחדתי, כי תמיד ידעתי שלכל טיל יש כתובת איכשהו מליבי, ואני בטוח שגם אתם, כי כל מי שיש בו נשמת ישראל, כל מי שיש בו לב שהתורה שוכנת בו שמה, אז הוא יודע את הדברים האלה. אבל כל מי שאין לו, כנראה ילך ויהדר את התורות של בשר ודם. רגע, מי שאין לו, הוא בן ישראל? אתם מבינים? או שהוא כבר נחרט מעם ישראל על פי הפעולות שהוא עושה, וכבר אין לו נשמת ישראל, לכן הוא עושה ומעודד את כל דברי העבודה הזרה האלה כתורה, או שהם פשוט העלימו את הנשמה מרוב העבירות שהם עושים ועוברים על הציוויים של השם ועל התורה שלו. וגם להם אני מאמין שעוד עדיין יש אפשרות לעשות תשובה. זה הזמן. כי כשיהיה גילוי ויהיה השם והוא יבוא לפה לדון את כל עם ישראל, כבר אי אפשר לעשות תשובה. מהמקום שהיית מונח ומהאמונה שיצרת לעצמך ומהחוכמה שלקחת לעצמך, זה מה שיענה במשפט מול הקדוש ברוך הוא. אם לקחת חז"ל, זה מה שיענה. האם הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך בראש? ייתן לך בראש. למה? כי זה לא התורה שלו. אתם מבינים? זה תורה של מישהו אחר. אבל בן אדם שהלך עם תורת משה, עם תורה שקיבלנו בהר סיני, איזה יופי. אתם מבינים? עוד דבר אני אגיד לכם. אנשים שהלכו אחרי רבנים, אנשים שהלכו אחרי צדיקים, לא משנה מה, והאמינו בהם כאילו הם האלוהים, זאת אומרת שאתם נפטרים, הם עומדים לכם בשמיים ועד לשם אתם מגיעים. הם האלוהים שלכם שמה. אין לכם תודעה של בורא עולם. אתם לא מגיעים לאור הגדול, האינסוף. אתם מבינים? אתם תגיעו לאור הזה של אותו צדיק. כי אותו קבעתם כאלוהים. כי למענו נלחמתם, ואת התורה שלו שמתם כתורה העיקרית, ואת המצוות שהוא נתן לכם עשיתם, ביראה ופחד. אתם מבינים? ולא את מה שהקדוש ברוך הוא נתן לכם. כל מה שהאמנתם בו, ומי שהאמנתם בו, זה מה שיעמוד מולכם גם כשתיפטרו. אתם מבינים איזה כואב זה? אתם יודעים איזה פספוס זה? זה אמא לב ואבא. אני לא מאחל לאויבים שלי לעמוד שם. אתם מבינים? אבל אני מאחל לכל האויבים שלי שהקדוש ברוך הוא ילחם את מלחמותיי ואת מלחמותיי בהם, וכל אלה שמדברים נגדי וכל השונאים ששונאים אותי בלא עוול בכפי, כי רק רציתי בטובתם ורק רציתי להחזירם לתורת משה ורק רציתי להחזירם למקורות, הם שונאים אותי על זה והם נלחמים בי על זה והם מתכננים תוכניות נגדי על זה. אז הקדוש ברוך הוא ילחם בכם, אני מבטיח לכם, אני לא אעשה כלום, אני לא יגיב לכם, אני לא רואה אתכם, אני לא מפחד ממכם. אני מפחד רק מהבורא יתברך. ואני בוודאות יודע שהוא שומר עליי, במשך 7 שנים הוא שומר עליי, במשך 30, במשך עוד, בי"ט באב, בעזרת השם, אני אהיה בן 40. זה 40 שנה שלי במדבר. אתם מבינים? בגיל 40 גיליתי את התורה האמיתית. ואני פרוש מכל העבודה הזרה שעשיתי עד היום, במחשבה שזו התורה שהשם נתן לי. אתם מבינים? בני ישראל היקרים, להגיב זה לקטנים ולחלשים. מי שמגיב, מי שעושה סרטוני נגד, מי שמדבר נגד אנשים, זה רק אנשים שיש שקר בהם. לכן הם מנסים לשכנע אתכם להישאר איתם.
אני לא מפחד. אני יש לי את התורה, מי שקיבל את התורה זכה, מי שלא קיבל את התורה זה שלו. אני פה רק בשביל להגיד את הדברים, לא אכפת לי, לקחתם, לא לקחתם, זה שלכם. העבודה שלי זה לומר את הדברים, והעבודה שלכם זה לשמוע את הדברים, לקחת או לא לקחת זה החלטה שלכם. וזה הבירור של הקדוש ברוך הוא. זה לא רק אני, רונן כהן, אני בטוח ששמעתם על רונן כהן. בן אדם, אני תמיד טעיתי למה הקדוש ברוך הוא החזיר אותי למצרים. ותראו איך זה דומה מאוד מאוד לתורה. משה רבנו יוצא לחירות, יוצא למדבר, וחי את חיי החירות שלו עם ציפורה אשתו והילדים שלו. פתאום הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ואומר לו תחזור למצרים. מה יש לי לעשות במצרים? לא, איך תוציא את העם משם, איך תושיע את העם שלך? אוקיי, אני הולך, אבל רגע, אני לא יודע לדבר בשפתם, בתודעה שלהם, באמונות שהם הולכים, אני לא מכיר אותם. הוא אומר, אל תדאג, אני אשלח לך את הארון, הוא ידבר בשבילך. ועכשיו הבנתי גם, כשרונן בא אליי לפה, כשבאתי לפה למרכז ורונן הגיע אליי לפה, הבנתי למה הגעתי למרכז. השם החזיר אותי מהחירות לגלות ולמצרים, לא סתם. הוא נתן לי לחזור לכאן כנראה בשביל לדבר את הדברים מכאן לעם ישראל, מתוך מצרים. אבל מה הוא גם שלח לי? הוא שלח לי את רונן כהן. שכמו שהוא שלח את הארון למשה, כך הוא שלח לי את רונן. כי רונן יודע לדבר בשפתם, רונן יודע לדבר בשפת הגמרות וכן הלאה. כי הבן אדם היה בחור ישיבה לשעבר. יודע את כל הגמרות, חקר אותם, למד אותם וכן הלאה. ומתוך זה גילה את הסתירות מול תורת משה. ומתוך זה עזב את תורת חז"ל ואת כל התורות הזרות שיצרו לנו, וחזר לתורת משה. אתם מבינים? אז בני ישראל היקרים, בקרוב מאוד, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכנו לעשות קהילה, שבט של ישראל, אלה שדבקים בתורת משה, ששם נוכל לחוג את כל החגים לפי הלוח הכהנים, הלוח האמיתי של עם ישראל, שיום כיפור יצא בכיפור, שלעולם זה לא יכול לצאת בשבת, שראש חודש לעולם לא יכול לצאת בשבת, פסח לעולם לא יכול לצאת בשבת וכן הלאה. שום דבר. הכל כתוב לנו בתורה, בטוח, בוודאות. אתם מבינים? אז בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכנו למקום שנוכל באמת לעשות חגים וימי כיפור וכן הלאה, ואת כל המועדים שהקדוש ברוך הוא ציוונו במקום אחד, כשבט אחד, כעם אחד, באמונה אחד, מול ספר אחד, כמו שהקדוש ברוך הוא ציוונו. שבעזרת השם תתפללו על זה חזק, בני ישראל היקרים, הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות שלכם. אתם רוצים חירות? תתפללו. תתפללו שנצליח. כי כל מה שאנחנו עושים זה למען כל עם ישראל, לא למען קהילות, לא למען עמותות, לא למען כסף, לא למען גדלות, לא למען נישוקי ידיים, לא למען להיקרא רב, אדמו"ר, גאון, אלא בפשטות ובתמימות להביא לפה גאולה לעולם, להביא חירות לעולם, שהקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו, כי רק הוא יכול להושיענו, כי רק הוא שולט בכל העמים ובכל העולמות ובכל האיומים שעכשיו אנחנו מאוימים. רק אם נחזור אליו, הוא יכול לבטל את זה, או לפתור את זה, או להילחם בהם. אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אנחנו יכולים להילחם רק בתוך עצמנו, בתוך העמלק, בתוך העבודות הזרות שנוצרו בנו, בתוך האמונות התפלות שיצרנו לעצמנו ולקחנו לעצמנו כתורה העיקרית. שבעזרת השם נזכה, חברים יקרים, נזכה למלכותו יתברך, ונהיה בית בשביל הקדוש ברוך הוא, טהור וקדוש, שהוא יכול לבוא ולשכון בנו ולעשות את פעולותיו דרכנו, כמו שכתב לנו. שבעזרת השם, חברים יקרים, נלמד מהי אהבת חינם, נלמד מה זה עולם חסד ייבנה, נלמד מה זה לעשות למען אחר, מה זה גמילות חסדים, מה זה צדקה, מה זה להיות טוב מבלי לקבל תמורה, מה זה לעשות טוב מבלי לקבל תמורה. אתם מבינים? שבעזרת השם נזכה, חברים יקרים, שהלבבות שלנו יתמלאו באהבה שתלויה רק בקדוש ברוך הוא, ולא בשום דבר אחר. שבעזרת השם נזכה לראות את האור האינסוף ואת גאולת ישראל והעולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שתפו, תעבירו הלאה. לילה טוב.